אהלן, מה קורה לכל העוקבות האהובות שלי? התגעגעתם אליי? כי אני התגעגעתי מלא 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 מלא. והסיבה שלא הייתי כאן כי הייתי קצת עסוקה, חדשות טובות, מלא סרטונים, מלא עבודה. אז הרבה בקשות ברשת ובאינבוקס פה ביוטיוב, ואתם ממש רוצים אימון לבטן תחתונה. אז קודם כל, אנחנו נעבוד על הבטן כמו שצריך, אבל אתם רואים, אני בלי נעליים, שימו מזרון, באמת, עבודה ממוקדת על בטן, עם דגש על בטן תחתונה, שקצת יותר נפוחה וכאלה, שבעה תרגילים מאוד מומלץ. יאללה, מתחילים. פשוט שכבו על הגב, תקשיבו לשעון שלי, כל תרגיל חצי דקה, ברכיים כפופות, אני יורדת חוליה אחרי חוליה ומרימה אגן. התרגיל הזה הוא כרגע בעיקר לחימום. בסדר, הזזתי את המיקרופון, אפ, מרימה טוסיק וכווצת, עולה. אתם לא צריכים כלום, שימו בגדים נוחים, ירידה חוליה אחרי חוליה, אופ, קיבוץ, חזרה. איזה כיף לחזור לעשות לכם סרטונים. עד השעון, שימו גם לכם סטופר. דחיפה לישיבה ולשבת. התרגיל הבא הוא כזה, אני שוכבת על הגב, ברכיים שלי ב-90 מעלות, אוקיי? ידיים פרוסות לצדדים, אני נוגעת עם קצות האצבעות וחוזרת. נוגעת וחוזרת. מה חשוב בתרגילים האלה? שלא יהיה לי הקשתה על הגב, להכניס את המותנית פנימה, לסגור עם המזרון, שלא יהיה את הרווח הזה ולהתחיל לעבוד. כבר מהתרגיל השני ושלישי, הבטן תתחיל לשרוף, סמכו עליי. אנחנו נעשה אפילו שני סטים כאלה, בסדר? סט ראשון של שבעה ועוד אחד. טק וחוזר, לא צריך להרים למעלה. טק וחזרה, יפה. טיק טק זה נגמר. עדיין נשארת פה. אני מחכה לשעון. אני מיישרת בערך אחת וחוזרת לפה. מיישרת וחוזרת. קצת אלכסון וחזרה. לפה. וחזרה, גם פה הבטן עובדת, כי אני בברכיים כפופות והכתפיים שלי גבוהות. פה, וליישר. כל פעם שאני מיישרת את הרגל, יש פה קיבוץ חזק. עוד. הופ, וחזרה, עוד. מצוין. טוב. עכשיו אני נשארת פה באותה תנוחה, ורק מעלה ומורידה. אוקיי? שריפה. כתפיים גבוהות. מי שכואב בצוואר לתמוך, מי שלא יכולה להוריד ידיים ולעלות כתפיים. אוקיי? Up and down. Up and down. בלי הרבה מאמץ, הבטן עובדת כל הזמן. תקשיבו, תרימו כתפיים. עוד. יפה. יפה. התרגילים האלה מצוינים לבטן תחתונה, לכל האזור התחתון, אוקיי? לרצפת האגן גם. הוצאת. אנחנו עוברים לרגל השנייה, בסדר? עדיין נשארת ב-90 מעלות ומיישרת את הברך, אוקיי? הופ, וחזרה. הופ, ולחזור. חזק, פה. איזה שריפה. אימאלה, זה מה שאתם אוהבות. שאני מולכם בבית, באתי לכם עד הבית עם תרגילי בטן. נכון? יפה. עוד קצת. טוב. מצוין, כמו שאני מזכירה. אני נשארת בתנוחה הזאת, מכניסה את הגב בפנים, בתוך המזרון, מעלה ומורידה. פה. Up and down. מבטיחה לכם שתרגישו את הבטן גם מחר. עוד קצת לעלות. יפה. יכולים לעשות את התרגילים האלה ולשלב עם זה עוד אימון, אוקיי? כאילו עשיתם בטן ולעשות תרגיל גם לרגליים, לישבן, ואז זה פשוט פצצה. אימון שלם כזה. הופ. יפה מאוד. טוב מאוד. מורידה, משחררת קצת, נושמת. התרגיל הבא, ידיים לצדדים, דוקרת לתקרה. אפ, הרמת רגליים לתקרה. זו תנועה מאוד מאוד קטנה, של טוסיק שמתרומם, אבל מאוד מאוד שובבה. אוקיי? כי היא נותנת קרטל לבטן. שימו לב, לא לכופף ברכיים ולא לקחת תנופה. מהבטן, לישר לתקרה.
ישר לגעת במנורה. אפ. יפה. יפה, מעולה. עוד אחד. יפה, לשחרר. לנשום, תרגיל הבא, נשארת עם הרגליים למעלה, ומעבירה ידיים מצד לצד. כזה דבר. אחת, שתיים, בדיוק, כזה. חצי דקה. כל הזמן מנסה להגיע יותר גבוה ויותר למעלה. יפה. עוד. לקבץ. נסו ליישר רגליים כמה שיותר. שניים אחרונים. עשו אפילו חיבוק, לשחרר. תרגיל הבא, למי שכואב קצת בגב התחתון, שימו את הידיים מתחת לישבן, אני מורידה רגליים עד למטה, ותקירה. פה אני כן לוקחת תנופה, מורידה לאט, ותקירה למעלה. מורידה לאט, מוציאה אוויר, ותקירה. עוד. להוריד לאט. אפ. מצוין. תרגיל אחרון בסט הזה, אני מתפכת על הבטן, מסיימת בסטטי, אוקיי? סטטי אפילו אפשר לעשות חצי דקה ועוד חצי דקה, אוקיי? להתחיל. על המרבקים, רגליים על הרצפה, בטן בפנים, טוסיק מקובץ, אוקיי? ולסגור עיניים ופשוט לנשום, להישאר פה. תשארו, תרגיל מעולה. לקור, ליציבות, לבטן הפנימית, לשרירים המייצבים שלנו, שבדרך כלל לא עובדים בתרגילים אחרים. אני נשארת, כמו שאמרתי, עוד חצי דקה. נותנת לזה עוד בוסט. תקשיבו לביפ, זה התרגיל האחרון שלנו. עוד טיפה, לא לוותר. ואז יוצא שעשינו פלנק דקה. עוד 5, 4, 3, 2, 1. לשחרר. אימון לבטן התחתונה, דגש לכל האזור התחתון של הבטן, שורף. אני בהחלט ממליצה לעשות עוד סט כזה, בסדר? אני עשיתי איתכם את הראשון, הראיתי לכם את הדגישים, פשוט תריצו את זה עוד פעם לעוד סרטון. יאללה, תכתבו לי אם אהבתם, נשיקות, שיהיה בהצלחה.